היי, ערב טוב חברים שלי. הרבה זמן כבר לא דיברנו. בזמן האחרון הייתי עסוקה קצת בימים של סוף השנה שלי בעבודה שלי. האחרונה ראיתי שיש דבר נורא מדהים שקוראים לו פייק ניוז. ועל כל השיימינג הזה שעושים גם לבעלי, גם לי וגם לילדים שלי. לאחרונה גם נתפלו לבן הצעיר שלי. חבר'ה, שיימינג זה דבר שאנחנו רואים בתקופה האחרונה מאז שיש רשתות חברתיות, ואנחנו רואים הרבה ילדים שנפגעים. אני כפסיכולוגית נתקלתי במספר מקרים של ילדים בני 15-16 שהתאבדו בגלל שיימינג שעשו להם חברים שלהם. אסור שזה יקרה, ולאחרונה זה הולך ועולה ועולה. אז תזכרו שזה אני בן אדם, הילדים שלנו אנשים, נשמות, כולנו אנשים שחשים את הכאב, שחווים את הכאב הזה. אז באמת, מכל הצדדים להרגיע, ולא לקרוא לקריאות של רצח ראש הממשלה ושל המשפחה שלו. בואו ננצל, חבר'ה, את האנרגיות החיוביות, ואני שמחה לראות שיש יותר ויותר אנשי שמאל, כמו מוקי ושי גולדן, שכן קוראים להוריד את האלימות, להוריד את הקריאות האלה הנוראיות לרצח ראש הממשלה, ואומרים, אנחנו צריכים ללכת בטוב, באנרגיות חיוביות. אז בואו, נעשה שלכולנו ביחד יהיה יותר טוב.